היה משהו בקעקועים באותה תקופה שפשוט קרא לי אליו להניח את כל דבר אחר בצד ולהתמקד בו, ובאמת למדתי את זה כמה שנים טובות, בהתחלה בשיעורים פרטיים, אחר כך בסטודיו, ואחר כך בעצמי בבית, ובכל מיני דרכים שאני הולכת לספר לכם עליהם היום, ובעצם התמקדתי בלהיות מקעקעת, ועם השנים, ככל שהפכתי להיות באמת מקעקעת יותר ותיקה ומנוסה, ובעצם החלטתי לתת לעצמי את האישור להכניס כמה שיותר רוחניות לתוך המקצוע שלי, של המקצוע המקעקעת, כי באיזשהו שלב התחיל להיות לי משעמם להיות מעבר לדלפק עם אנשים שהם מבקשים ממני צו או פרפר או עקרב או מה שזה לא יהיה, ואני לא יודעת עליהם שום דבר, ולפעמים הם באים אליי עם בקשות שנראו לי קצת תמוהות, ואולי אפילו עם איזשהו גוון של הרס עצמי או איזשהו גוון של חוסר מודעות, ובעצם רצון, מה שירגיש לי כמו רצון לקעקע על עצמם דברים שהם בעצם לא רוצים. אני אתן לכם דוגמה למה אני מתכוונת. למשל, הגיעה אליי אישה שאמרה לי שהיא רוצה ציור של אנשים, פנים של אנשים פונים בפרופיל לכיוון מסוים, ושאלתי אותה, למה את רוצה את זה? אז היא אמרה לי, כי אני לא אוהבת שאנשים מתעלמים ממני ולא מסתכלים עליי. אז באותו רגע חשבתי על זה לעומק ואמרתי לה, אז בעצם מה שאת אומרת זה שאת באופן לא מודע, את רוצה לקעקע עלייך את מה שאת לא רוצה, ממה שאת חוששת ממנו, או איזשהו משהו טראומטי, או איזשהו משהו שמנהל אותך, ובעצם יש לנו הרבה פעמים נטייה, כמו שכולנו יודעים, להתנהל מתוך הדברים שאנחנו לא רוצים. ובכך כל הזמן לשחזר את הפוסט טראומה שלנו, בין אם זה משהו מאוד מאוד גדול וטראומטי ובולט, ובין אם זה משהו פשוט קטן ופשוט פחות לא מודע. ובאותו רגע גם לה הייתה סוג של הערה, והיא החליטה לוותר על הקעקוע הזה. בעצם במשך השנים החלטתי לאט לאט, ככל שנתתי לעצמי יותר רשות, הטיפול באמנות התחיל לחזור מהדלת האחורית, ובעצם להיות הבסיס וארגז הכלים שלי והמיומנות שלי, שממנו אני אוכל בעצם להבין מה האנשים שאיתי רוצים, מה הם מבקשים ממני בעצם, והאם אני בעצם פועלת בתור מטפלת באמנות ומקעקעת טובה ומועילה, בכך שאני באמת נותנת להם את מה שהם באמת זקוקים לו, ברמה העמוקה, ולא בעצם משתפת פעולה בעצמי באופן לא מודע, כדי לקעקע להם משהו שהוא אולי בסופו של יום לא ייטיב איתם.